אני מסתכלת עליהן, זאת אומרת, הן יכולות להיות נכדות שלי. אז אני מושית, אני מגרעין תורני רוח חדשה בראש העין, של קרן קהילות, ויש לנו פה קבוצת ותיקות בתוך האולפנה, שעושה מפגשים של חברותה. חברותה זה מיזם של קבוצות ותיקים וותיקות, שנפגשים כקבוצה חברתית, וחוץ מזה נפגשים גם עם בני דור אחר. זה בעצם כל החיבורים הבין-דוריים האלה, והקבוצות שלנו, זה מה שיוצר את חברותה, שזה 50 קבוצות בכל רחבי הארץ. כל המגזרים בחברה הישראלית, הם לא רק עושים פעילות יצירה, או מקריאים ספרים, או עושים הצגות, הם גם נקשרים תוך כדי המפגש. שעת פורים, כל הבית ספר בוחר ערת. לפי זה צריך לקשט את הכיתה, להכין מאכלים, לעשות ריקוד. אנחנו בחרנו לעשות את תימן. החלטנו גם להיות עם הסבתות שאנחנו נפגשות בערך כל חודש. אנחנו עושים איתם ביחד לטיולים, פעם בשיעור אמנות. המורה לקחה אותנו ואותם ביחד וציירנו ביער. כמעט בשעת צרה, בשעת שמחה, יש את הצחוקים, יש את החיבור. גם יש קבוצה של סבתות, ככה הן קוראות להן, שמגיעות לבית ספר. וזה נורא יפה לראות את ההתלהבות, את התמימות. ובכלל, הן באות לפעמים ושואלות שאלות. כי יש להם כאילו נקודת מבט שונה על החיים. תמיד שיש את הסבתא היחידה שאני ממש אוהבת, עם יונה, אני מתה עליה. כי לפעמים אני, לא יודעת, רגילה שסבתות קצת יותר קשוחות או משהו, והיא הייתה ממש זורמת והיה כיף כאילו לדבר איתה. הן כאלו מקסימות, הן מכבדות, הן משתפות פעולה. הרגשתי, כאילו חיכה לי הדבר הזה, ואני רוצה שזה יימשך.